נגיד יחד את הברכה, נגיד יחד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. מה זה לצערי? אני בטוח שאידה יגיד... קובי. בטוח שאידה יגיד טוב, נשמיט אותו. אחד כזה שאין לו ראש, קניתי דבש. ושכבתי אותו בבית. לא נורא, לא נורא. אז שכל אחד ייקח חתיכת תפוח. מדמיין. איזה חתיכה. תודה רבה, תודה רבה. זה אנרגיה לפני אימון, זה טוב. ברוך אתה, אדוני מלך העולם, בורא פרי העץ. אמן. חבר'ה. אני רוצה לברך אתכם. זה לא עננה. מה? הוא עושה איזה... אני מברך אתכם. שיהיה לנו שנה מוצלחת, שיהיה לנו כיף באימונים, שמי שמתחרה, שיביא תוצאות, נבוא הרבה לסדנאות ונתגבש, נמשיך להתגבש עם כבוד הרב ועם איפה אדון מימון. איש הבירות, איש היין ואיש הבירות. באמת, שנבוא לפה, שנמשיך לבוא לפה ורק לעשות כיף. אני רוצה לברך את עידו. יש לו יום הולדת. הוא יראה איתי בפייסבוק. מזל טוב. קובי, מה אתה רוצה להגיד? יש שנה טובה. ואז אתם תוכלו לאימון. מי רוצה לברך אותו? אני אברך אותו ואז אחד יברך אותו. מברך אותך? תן לך הרבה. יש לך ילדים קטנים עדיין. יש לך הרבה נחת מילדים. שתזכה, שתוכל לגדור אותם, והרבה מעשים טובים, והכל מתוך בריאות. אתה איש מאוד יקר, אתה רואה את כל האנשים האלו, אתה מחזק, לא כל האנשים, אתה מחזק, אתה יודע את זה לבד, בכל הארץ. חלקים יברך אותך על השנה טובה, של אלמי ישראל יגדור הרבה. פי שתיים. אמן, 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 אמן. מישהו רוצה לברך אותם? נתחיל את האימון. זהו, לא.